יום אחד, כשהבעל שם טוב, מייסד החסידות, התכונן ליטול את ידיו לפני הארוחה, פרצה לחדר אישה מבולבלת, ממררת בבכי. הרב צדיק, תעזור לי בבקשה. בעלי נעלם לפני הרבה זמן. אני לא יודעת מה קרה לו, או מה יהיה עליי. אנא רבי, אמרו לי שאתה תוכל לומר לי איפה הוא. האישה התמוטטה בבכי על השולחן. כשהוא עדיין אוחז את כלי הנטילה המלא מים, עצם הבעל שם טוב את עיניו והתפלל בלחש. ואז פנה לאישה. את תמצאי את בעלך בעיר של הרב מאיר. לכי, שלום עלייך. תודה רבי, תודה. רבי אחד שביקר את הבעל שם טוב בפעם הראשונה והיה עד למקרה, פנה אליו בהשתוממות. סלח לי, אבל אם התכוונת לענות דרך חיזיון נבואי, איך זה שלא נטלת את ידיך קודם? האישה המסכנה הייתה על סף התמוטטות. ראית את זה. הייתי צריך לעמוד כאן ולנטול את ידיי ולהעריך את הסבל שלה אפילו עוד רגע. ואז הרבי התחיל לנטול את ידיו, ראשו נע בתפילה חרישית. הבעל שם טוב הצדיק נשאל פעם שאלה שעליה ניתן היה לענות רק בראייה נבואית. הוא פתח את הזוהר, ספר הקבלה הקדוש, ונתן תשובה. כששאלו אותו, איך על ידי התבוננות בזוהר אתה יכול לראות אירועים במרחק הזמן? הבעל שם טוב ענה. השם הסתיר את האור שבעזרתו ברא את העולם בתורה. כשאדם לומד את התורה לשמה וחי אותה בכל ליבו, הוא מאמין ברצון האל ומתמסר לו כליל, מואר בשבילו שביל, המאפשר לו לראות ולהבין מקצה אחד של העולם עד קצהו האחר. זה נקרא אור הגנוז, האור הנסתר. אלוקים סיפר לי שיש רועה פשוט שעובד את הבורא יותר טוב ממני. הם הגיעו להר מרוחק, ואז הסתתרו וצפו ברועה קורע משקה את כבשיו. אחר כך הוא נעמד על רגליו ודיבר לאלוקים. אדון עולם, אני מאמין בך בכל ליבי. אבל אני יתום ולא למדתי קרוא וכתוב. קבל בבקשה את תקיעת השופר שלי בתור תודה ותפילה. ואז הוא תקע בשופר, ותקע, עד שנחלש ולא נשארה בו נשימה. נותן לחם לכל בשר, אל עליון. אני רק רואה, בור בתורה. אנא, קבל את שירי הרועים הפשוטים שלי. אין לי אחרים. ואז הוא התחיל לשיר עם כל הנשמה שבו. הבעל שם טוב ותלמידיו עמדו והקשיבו ביראת כבוד. בורא עולם, מה עוד אוכל לעשות בשבילך? יש לי רק עוד כישרון אחד. לפתע, במרץ עצום, הוא התחיל לעשות גלגולים באוויר, לקפוץ אחורנית ולעמוד על הידיים עד שהתמוטט באפיסת כוחו. ואז נזכר במשהו והתרומם על שתי רגליו. אתמול בלילה, האדון שלי, הפריץ, עשה מסיבה. הוא נתן לכל המשרתים שלו מטבע כסף. הנה שלי. השם הוא בשבילך. והוא השליך את המטבע לכיוון השמיים. תלמידיו של הבעל שם טוב הביטו בתדהמה במטבע שאף למעלה, אבל הם לא ראו ולא שמעו אותו נופל. לא ראיתם אותו נופל, נכון? התלמידים נדו בראשם. זה בגלל שהשם שלח את ידו ותפס אותו.
כן, והדבר שזכינו לראות, שהיינו עדים לו, הוא מישהו שמילא אחר הדיברה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. בינתיים הרועה חזר בשקט לראות את כבשיו. נאנח פעם רבי אחד כששאל אותו חסיד מהי ענווה. כדי להבין ענווה, תנו לי לספר לכם סיפור על רבי זושה, כי רבי זושה הוא עצמו ענווה. כפי שנהג לעשות במסעותיו הרבים לאורך פולין כדי לעזור לאנשים, רבי זושה עבר מכפר לכפר, כשרכושו צרור בצרור קטן על כתפו. זה היה יום יפה, ורבי זושה המהם לו ניגון, כשלפתע עצר, והביט למטה לעבר כפות רגליו, והוא אמר, אדמה טובה, אולי נראה שמשום שאני עומד, אני נמצא מעלייך. אבל כמו שאת ואני יודעים, יום אחד את תהיי מעליי. הוא קד לאדמה בכבוד, והמשיך בדרכו מהמהם את הניגון שלו. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה נציגם של בני האדם לפני השם. אהבתו לבני עמו הייתה גדולה כל כך, עד שלעיתים הוא יצא נגד הכעס האלוקי כדי להגן ולבקש עליהם רחמים. מי אני? עד כמה אני חסר ערך? כמה חטא יכול להיות ברבי לוי יצחק? ואתה, הכל יכול, כמה רחמים יש בך? הבט במעשים הטובים של עמך, האמונה שלהם בך, הסבל שלהם. אנא, מחל לנו. מה הן חולשותינו לעומת הרחמים שלך? ובתור נציג אלוקים בפני בני האדם, רבי לוי יצחק היה תמיד אומר, אפשר להיות בעד השם, אפשר להיות נגד השם, אבל אי אפשר להיות בלעדי השם. חישבו על זה. יום אחד ניגש מישהו אל הרבי יחיאל מיכל, רב צדיק וצנוע ותלמיד של הבעל שם טוב, כדי לקבל ברכה. רבי, אני לא יכול אפילו לתת צדקה. הרבי ברך אותו והמזל שלו השתנה. כל שנה הוא התעשר יותר ויותר. בהתחלה הוא באמת נתן צדקה, אבל ככל שהוא נעשה עשיר יותר, ליבו הלך והתקשה עד שנסגר לחלוטין. זה יותר מדי. לא בניתי את הבית הזה כדי שיטרידו אותי כל הזמן. החוצה, החוצה! האיש שם שומר בשער וסילק את הקבצנים ומבקשי הנדבות. כשרבי יחיאל שמע את זה, הוא החליט מיד לבקר את האיש. אבל רבי, הוא יפנה את גבו גם לתורה. הוא לא יכניס אותך. יש לו שומר בשער. תזמינו לי חליפה של איש עשיר, וסחרו את הכרכרה והסוסים הכי יקרים שיש. וכך עשו. כשהגיע לשער, עצר אותו השומר. הרבי נתן לו מטבע זהב ודיבר אליו בתקיפות. פתח את השער. באתי לעשות עסקים עם האדון שלך. השומר לקח את מטבע הזהב ופתח את השער. ברגע שהרבי נכנס, האיש העשיר זיהה אותו. איך אתה מעז להיכנס לבית שלי בזהות כוזבת? אני שמח שזיהית אותי, אבל חבל ששכחת את עצמך. מה אתה רוצה ממני? איזה ראי יפה יש לך. מעוטר כסף וזהב. הוא פנה לעבר האיש העשיר והרים את הראי לפניו. מה אתה רואה? את עצמי. הרבי צעד לעבר החלון. בחוץ התחילו להתקהל אנשים שידעו שהרבי מבקר אצל האיש העשיר.
מה אתה רואה עכשיו? אנשים. ועכשיו? את עצמי. ואז כשהוא הפך את הראי, הרבי קילף מעליו את עטיפת הכסף. הוא הרים את הכסף בידו ושאל. מה השם העברי של זה? כסף? כסף. מה המשמעות הנוספת של כסף? ממון. ממון שעושים בו שימוש לרעה הוא כמו ראי. אתה רואה בו רק את עצמך. הרבי צעד לעבר החלון והרים לפניו את הראי. מה אתה רואה עכשיו? אנשים. עושר שנעשה בו שימוש טוב הוא ברכה. הבעיה היא שאנחנו שוכחים את זה. שאלת אותי מה אני רוצה ממך. השאלה האמיתית היא, מה אתה באמת רוצה מעצמך? אתה איש טוב. בגלל זה השם ברך אותך. אל תיתן לכסף להשכיח את זה ממך. ובמילים אלה הרבי הלך. האיש העשיר חזר בתשובה ונעשה נותן צדקה גדול ואהוב. הוא אפילו שינה את שם משפחתו לראי אל, כלומר, הראי השייך לאלוקים. פעם כשרבי זושה למד במרתף בבית המדרש, הוא שמע מוסיקה רחוקה וצלילי מסיבת חתונה מתקרבים. מיד קפץ רבי זושה בשמחה, רץ במעלה המדרגות אל תוך רחובות הכפר, כדי לברך את החתן והכלה בזרועות פתוחות ובכל המרץ שלו. מזל טוב! ואז בחיוך שהאיר את השמיים, הוא דילג והתגלגל והתחיל לרקוד ולשיר. הנגנים הושפעו ממנו, והצטרפו בשמחה ובהתלהבות. ורבי זושה רקד ורקד ורקד, עד שהתמוטט לזרועותיהם של שניים מהאורחים. יישר כוח, אבל רבי זושה, אתה זקן. מאין המרץ הזה? שמחה, עושר, מביאים ברכה לחתן ולכלה. אבל כל כך הרבה זמן? לא לימדו אותך מעולם את עוצמת השמחה. למדתי מהמורה שלי 3 דברים. 1, לעולם אל תהנה להשפיל או לבזות את אחיך בני האדם. 2, תן צדקה נדיבה ככל יכולתך. 3, אם מישהו מבקש ממך סליחה, תן לו אותה מיד. אבל מה זה קשור לשמחה? זה הסוד. אתם מבינים, השמחה זהה ל3 הדברים האלה וגם עוזרת להשיג אותם. וזה מביא עוד יותר שמחה. פעם ביריד בכפר, הבעל שם טוב ראה איש ממהר, וכאן לשם, ממהר. הבעל שם טוב נעמד לפניו ושאל אותו שאלה. למה אתה ממהר כל כך? כדי להתפרנס. אתה מתפרנס טוב? זה מצליח? בכלל לא. בגלל זה אני ממהר. אולי זה לא נמצא לפניך. למה לא לנסות להאט? להישאר במקום אחד. אולי הפרנסה שלך רודפת אחריך. פעם במלווה מלכה אחד, כלומר הארוחה המלווה את שבת המלכה היוצאת, רבי אחד וחסידיו התדיינו בעניין ההבנה, ואמרו שלעיתים קרובות הדברים אינם מה שהם נראים. תנו לי לספר לכם משל, סיפור שידגים את זה. אמר הרבי. פעם חי מלך שקיבל טובה מאיש צדיק. בתמורה המלך שלח לו אבן יקרה מאוד. הצדיק היה אסיר תודה ושלח לו מזוזה לתלות על פתח הדלת שלו. כשהמלך קיבל אותה, הוא התרגז מאוד. איזה אלבון. אני שולח לו אבן יקרה, והוא שולח לי פיסת קלף בתמורה. כששליחי המלך חזרו על הדברים בפני הצדיק, הוא ענה בשקט. בבקשה, תאמרו למלך שאני בהחלט אסיר תודה. אתם מבינים, על מה שהמלך שלח לי, אני צריך לשמור. לעומת זאת, מה שאני שלחתי למלך, שומר עליו.
סוחר עשיר אחד התאמץ להעצים את הונו כדי שיוכל להיות משוחרר מדאגות כספיות ולחיות חיי תענוגות. לפני שיצא למסע ארוך, הוא הלך לבעל שם טוב כדי לקבל ברכה. אחרי שנתן לו את הברכה ואיחל לו הצלחה, הבעל שם טוב אמר לו, במהלך המסע שלך אתה אמור לעבור על פני כפר אחד, שבו גר התלמיד האהוב שלי, רבי לייב. אני מבקש שתואיל בטובך לברר מה שלמה. החסיד, שהשתוקק לרצות את רבו, יצא מיד לכפר וחיפש את רבי לייב. רבי לייב? אני לא מכיר רבי לייב. אולי הוא מתכוון ללייבקה. לייבקה? כן, לייבקה. הוא תמיד יושב מאחורי התנור. ובאמת, הסוחר העשיר מצא את רבי לייב מאחורי התנור. רבי לייב? לייב, בבקשה. כולם קוראים לי לייב. הבעל שם טוב הצדיק שלח אותי לדרוש בשלומך ולאחל לך בריאות. רבי לייב תפס את הסוחר בדש הבגד ועיניו נצצו בהתרגשות. שלומי טוב, שלומי טוב. אתה בא מהצדיק הבעל שם טוב? לווה אותי הביתה בבקשה. אתה חייב לספר לי עליו, על הצדיקות שלו, על טוב הלב שלו, על הגדולה שלו. מי אני שיספר לך על הבעל שם טוב? אתה היית בנוכחותו המקודשת. בבקשה, בבקשה, תאכל איתי ארוחת ערב. הסוחר העשיר לא יכול היה לסרב. הבית של רבי לייב היה צריף בודד ורעוע בקצה סמטה מלאת בוץ וחצץ. רבי לייב הדליק את העששית הקטנה שהאירה את העירום והעוני של ביתו העלוב. אורח כבוד, בבקשה, בבקשה, טול ידיים לפני הארוחה. אחרי הברכות, רבי לייב הגיש מנה דלה של לחם שחור וישן, ומרק שהיה רק מים רותחים עם קצת מלח. רבי לייב נהנה מהארוחה, וביקש את הסוחר העשיר לספר לו על הבעל שם טוב. הסוחר שניסה להסתיר את הסלידה שעוררו בו הארוחה והתחב שבצריף, התחיל לספר לו על הצדיק. רבי לייב נאחז בכל מילה בעיניים בורגות, והשניים שוחחו עמוק אל תוך הלילה. רבי לייב התעקש שאורחו יבלה אצלו את הלילה, והכין לו מיטה מקרשים עם סמיכות מסחבות וסמרטוטים. אני חושש שאלו תנאים דלים לאורח מכובד כמוך, אבל אני מתפלל שתהנה משינה שלווה. אחרי לילה מאוד לא נוח, שבו לא עצם הסוחר עין, רבי לייב ליווה אותו לדרכו, ואז עצר הסוחר ושאל. סלח לי, רבי לייב, אבל איך אתה יכול לחיות בעוני מרוד כל כך? אני שמח. כך אני רוצה. ואנא, אמור לי, ידידי, איך אתה חי? הבית שלי מלא נוחות ותענוגות. הוא גדול, הוא מאוברר ומרווח, ויש בו רהיטים יפים, מיטות רכות שעליהן סדיני כותנה לבנים וכיסויי משי. הלילה שעבר עליך בוודאי היה מאוד לא נוח. איך החזקת מעמד? כשאדם עובר אורח, הוא חייב להתאים את עצמו למגורים הרעיים ולאי נוחות זמנית. אז אני יכול לגלות לך שגם לי יש בית גדול, ארמון, מלא עושר, אולי אפילו יותר משלך. ארמון? איפה? אז למה אתה חי בעוני כזה? הוא לא כאן. הוא בממלכת השמיים, בעולם הבא. אתה מבין, ידידי היקר? גם אני עובר אורח, ומתרגל למגורים ארעיים ולאי נוחות זמנית. חסיד צדיק של הבעל שם טוב, האם לא כולנו רק עוברי אורח?